היי, אני אלנה מיינארט ואתם בערוץ מיינארט שואו, מה קורה? בואו נדמיין שהמצאתם את הדבר הכי טוב, הכי שימושי בעולם. אבל אתם יודעים שבלי פרסומת אף אחד לא ידע עליו. ועכשיו אני אראה לכם את הפרסומות הכי מקוריות והכי מגניבות בעולם. פרסומות שבאמת עובדות. וכאן נראית לכם איך מצלמים אוכל בפרסומת ואיך נראה אותו דבר במציאות. הסרטון ממש מגניב ובאמת ממליצה לכם לראות אותו. ולפני הכל, שימו לייקים, תירשמו לערוץ אם אתם עוד לא רשמו. שומעים? כן, כן, דיברתי עליך וגם עלייך. נרשמתם? מעולה? בואו נתחיל. איזה מעבר חצייה בהיר. הוא בטח ממוקם ליד מסעדת מקדונלדס. ומעניין, פי כמה קפצו שם מחירות של צ'יפס. כי אם היה כאן מעבר חצייה רגיל, אנשים היו פשוט עוברים את הכביש בלי לחשוב על צ'יפס בכלל. כמו בכל מקום אחר. אבל אם אתם עוברים כביש ורואים את היופי הזה, אתם לרגע חושבים, וואלה, זה נראה כמו צ'יפס. אני ממש אוהב צ'יפס. אז למה לא להיכנס למקדונלדס ולקנות מנה אחת? ויחד עם צ'יפס אולי גם קולה וגם המבורגר. ובלי כאשר מעבר חצייה כזה נראה ממש יפה, כמו כתם בהיר וצבעוני בתוך עיר אפורה. אתם רואים, עם כובע ובלי כובע זה שני אנשים שונים לגמרי. וכובע באמת יכול לעשות שינוי דרסטי במראה שלכם. הפרסומת הזאת כל כך מינימליסטית ואני ממש אהבתי את הקטע. וואו, כל כך מגניב! כל הכבוד, כל הכבוד למי שעשה את זה. וכל פעם לשיער יש צבע שונה. בלילה זה שחור, באמצע היום יש לה שיער תכלת. לא כולם מוכנים לצבוע את השיער שלהם בכחול, אבל זה לא אומר שזה לא נראה מגניב. ותסתכלו על הבלונדינית הזאת, איזה שיער מבריק ויפה יש לה. וממש אהבתי את האפקט של שקיעה. באמת, רק תחשבו איך זה היה נראה על שיער אמיתי. כאן בלונדיני ובקצוות אדומים. אדום עם סגול, נשמע ממש ממש מעניין. ואתם רואים מה הפרסומת הזאת עשתה לי? אף פעם לא חשבתי על לצבוע את השיער, ועכשיו פתאום בא לי לראות איך הייתי נראית עם שקיעה על הראש. יואו, זאת המסעית הכי יפה והכי טעימה שראיתי אי פעם. אם אפשר להגיד שהמסעית יכולה להיות טעימה. איך אפשר לא לקנות שוקולד אחרי שראיתם אותה בכביש? רק תסתכלו על השכבה עם קרמל, ועל הנוגה, ועל השכבה של שוקולד חלב. ימי, איך בא לי אחד כזה? למרות שאני לא ממש אוהבת מרס. אני דווקא הייתי מעדיפה שיהיה כאן סניקרס, או טוויקס. אבל ברצינות, כל הכבוד למעצב. היה לו רעיון מגניב ברמות. ומעניין מי צייר את זה, כי יצא לו ממש אמיתי. אבל מה עושים אם אתם בדיאטה ומעדיפים לא לאכול שוקולד, אבל בכל זאת רוצים משהו מתוק? אפשר ללכת על סוכריה ללא סוכר. ותראו איך הנמלים עוקבות אותה. כי אם אין שם סוכר זה לא מעניין אותן. אבל אם הייתה פה סוכריה רגילה, הן היו תופסות אותה ובורחות. אגב, כשאנחנו יוצאים לעל האש, אני ממש אוהבת להאכיל נמלים. שמה להן חתיכות קטנות של עוגה, ומסתכלת איך הן מפרקות אותה והולכות עם זה הביתה. תנסו פעם, באמת ממש מעניין להסתכל על זה. צבעים טבעיים מפינלנד. מה יכול להיות יותר טבעי מהטבע? אחלה פתרון, נראה ממש מגניב. ומעניין איך הם גזרו את השלט והחלקים הדקים האלו לא זזים. אוקיי, כאן אנחנו רואים צבע שמיים באמצע היום, אבל מעניין, יש להם צבעים של שקיעה בפלטה. או אפשר לצבוע חדר בצבעי לילה. קיר כחול שחור כזה עם כוכבים. ויואו, הבן אדם הזה נראה כל כך אמיתי. ברצינות, הוא לא נראה כמו תמונה בפוסטר. ושוב פעם, כל הכבוד למעט הצבע, עבודה נהדרת. ואני רק מסתכלת על השלט ומבינה שיש להם צבעים איכותיים מאוד בגוונים ממש יפים. איזה כלב מסכן, יש לו מלא פרושים. וכן, הכי כיף להסתכל על הפרסומת הזאת מלמעלה, כי משם אפשר לראות איך הפרושים האלו זזים. מעניין, אפשר לשכנע מישהו שהוא יקפוץ כדי שזה ייראה עוד יותר אמיתי? ומעניין, איפה זה? איפה שמו פרסומת כזאת? ותקשיבו, ממש מעניין אותי מה קורה בראש של מעצבי פרסומת. איך הם מגיעים אל רעיונות כאלו? מה שיטת המחשבה שלהם? ויו, אני כל כך רוצה שיהיה לי כלב. לא משנה, זה גולדן רטריבר, הסקי, או כל סוג אחר, אני אוהבת את כולם. ובמשך כבר כמה שנים, אני לא מצליחה לשכנע את בעלי לאמץ כלב. אבל אני מאמינה שמתישהו אני אנצח. ואז אולי באמת אצטרך לקנות את הספרי הזה. פרונטליין, צריך לא לשכוח. איזו פרסומת מצחיקה. החמוד הזה בטח חשב שזה אוכל אמיתי. האמת, גם אני לרגע חשבתי ככה. אבל בלבלו לו את הראש והוא חשב שאפשר לאכול כאן משהו טעים. אבל אין מה להגיד, הפרסומת הזאת באמת מושכת תשומת לב. גם של כלב וגם של בעל הכלב. אבל אתם יודעים מה?
לדעתי, אם היה פה אוכל אמיתי, היה יותר טוב. כי תדמיינו, אתם עוברים עם הכלב שלכם, הוא רואה את האוכל, עוצר, טועם, אתם רואים שטעים לו וקונים לו את האוכל כדי לפנק אותו. אבל שיטה כזאת בטח דורשת תקציב ענק, ולעשות ציור תלת מימד פחות יקר. וואו, איזה חלק! ראיתם, תוך שנייה אפשר להפוך נודלס לספגטי. לא, אבל באמת, זה גם נראה ממש מגניב. השיער שלי הוא ממש חלק, ואני בכלל לא משתמשת במחליק, אבל אם היה לי שיער מטולטל והייתי רואה פרסומת כזאת, רוב הסיכויים שכן הייתי סומכת על המחליק הזה. כי רק תראו איזה שיער חלק יוצא מהפעם הראשונה. פתרון לפרסומת ממש מעניין. או, מקלחת מספרייט. רגע, רק עכשיו שמתי לב שזה פרסומת שלנו. תראו, כתוב כאן בעברית. ספרייט מזמין אתכם להתרענן. אבל מקלחת מספרייט לא נשמע ממש מרענן. ברור שיש כאן מים. אני יודעת שמשווקים לא ישתגעו. אבל בכל זאת, כשאני מסתכלת על המקלחות האלו, יש לי תחושה שזורם מכאן ספרייט ולא מים. ואני אפילו מרגישה את הריח של ספרייט. ותקשיבו, אם הייתי בחוף כאן ביום לוהט, והייתי מסתכלת על מכונת ספרייט הענקית הזאת, זה בטוח היה עושה לי חשק לקנות ולשתות אותו. כי באמת, יש לו טעם של לימון עדין ומרענן. בדיוק מה שצריכים ביום ממש חם. וואו, לכל מי שיש בבית חתול או כלב, פשוט חייב שיהיה לו רולר עם דפים דביקים. יש לי כמה כאלו מפוזרים בכל הבית, כי בלי זה הבגדים שלכם ייראו כמו חתול לבן. וזה בדיוק מה שקורה כשאתם מתחילים לנקות בזית הפרווה. מהרעיתים, מהבגדים, יותר מחצי מהחתול נשאר על הרולר הזה. וזה ממש דומה לחתולה שלי, כי היא גם לבנה. ואגב, לא סתם שמתי את הרולר הזה כאן, איפה שאני מצטלמת. כי כשאני לובשת חולצה שחורה, גם תוך כדי הצילומים אני צריכה לנקות אותה. אפילו אם לא חיבקתי את החתולה שלי. לא יודעת איך היא מצליחה לחסות בפרווה את כל הדירה שלי, אבל היא איכשהו עושה את זה. אבל אין מה לעשות, פשוט צריך להתמודד עם זה, וזה מאוד עוזר לי. או, כזה כתום ומגניב! רואים שממש כיף לגלוש כאן. ורגע, מה זה? חשבתי שכתוב כאן לאנה, השם שלי. וברצינות, המגלשה הזאת בתוך הקניון נראית ממש יפה. היא כל כך בהירה, וממש בא לי לעלות במדרגות ולגלוש ממנה. אגב, פנטה מכל המשקאות אני אוהבת הכי הרבה, למרות שכמעט לא שותה אותה, כי יש בה מלא סוכר. כי זוכרים? עשיתי סרטון מה יקרה לכם אם תשתו קולה כל יום. אם עוד לא ראיתם, באמת ממליצה לכם לראות אותה. ואני בטוחה שתגלו לעצמכם המון דברים חדשים. הקישור יהיה לכם כאן. היי, עכשיו שמתי לב, תראו, זה גם בארץ. יש למישהו מושג איפה, באיזו קניון זה היה? כי ממש, ממש אהבתי את הקטע. כשהייתי קטנה פעם אמרתי לאמא, וואי, איזה כיף שאני בת, ולא אצטרך להתגלח כמו אבא. הייתי כל כך טועה. אגב, אז האמא לא אמרה לי שום דבר, ולא סיפרה מה מחכה לכל אישה בעתיד. וכן, צריך להתאמץ כדי שלא יהיו קוצים כמו לקקטוס. כמובן, אף אחד לא מחייב אותנו לעשות את זה. אבל כל בחורה רוצה להיות יפה, ואור חלק נראה יותר יפה. והפרסומת הזאת מדברת לכל אישה. ואגב, אני ממש אוהבת פרסומות כשעושים שילוב בין טבע לגוף. גוף, כמו כאן קקטוס ורגליים, או למשל מדבר ואור יבש. תסכימו, זה נראה ממש מעניין. זה בעצם פרסומת של אוכל לכלבים. הם אומרים כאן שכלב שלכם זה לא פח זבל, ולא צריך לשים בו את כל מה שיש לכם על השולחן. וזה באמת נכון, כי מה שאנשים אוכלים זה לא בריא לכלבים, זה אוכל לא מאוזן. לא מאוזן לכלבים. והרבה דברים שאתם נותנים לו מהשולחן פשוט מזיקים לו לבריאות. אפילו שזה טעים ואוכל אותו, עדיין זה מזיק. ואם תיתנו לו אוכל איכותי, אוכל מאוזן, אוכל מיוחד לכלבים, הכלב שלכם ירגיש הרבה יותר טוב וישאר בריא לזמן הרבה יותר ממושך. ותהיו מופתעים אם אני אספר לכם מה יכול להיות מזיק לבעלי חיים. לדוגמה, נהוג לחשוב שחתולים אוהבים חלב, ואם תיתנו חלב לחתול הוא באמת ישתה אותו. אבל זה אוכל ממש לא בריא לחתול, וזה ממש פוגע במערכת עיכול שלהם. שוב פעם, הוא ישתה את החלב, אבל אחרי זה פשוט יכאב לו הבטן. ועוד דברים, אני מספרת רק על החתולה כי יש לי חתולה בבית ואני יודעת מה מותר ומה אסור לחתולים. למשל, אם תיתנו להם כבד, זה יכול פשוט להרוג אותם. או ממתקים לחיות כמו גלידה, יוגורט, עוגיות, הם אוכלים אותם בכיף כי זה טעים, אבל אסור להם סוכר. לא כמו לבני אדם, שלנו זה פשוט לא מומלץ, להם אשכרה אסור, הם יכולים למות מזה וגם ימותו אם יאכלו ממתקים כל יום. אז זאת באמת פרסומת טובה. הכלב שלכם לא פח זבל, תיתנו לו אוכל איכותי. אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון. שימו לייקים, תצפו בסרטונים האלו,
תירשמו לערוץ מי שעוד לא רשום, וניפגש בסרטון הבא. ביי!